אני מבקש, מי הילד? אנחנו נמצאים במעל מחאה של משפחות הנרצחים משבת השחורה. אנחנו קוראים לכולכם להגיע ולהיות איתנו כאן במעל המחאה מול הכנסת, להצטרף אלינו, לבוא בידיים ריקות, יש לנו פה הכל. פשוט להגדיל את המחנה, לבוא עם המשפחה, זה גם בסדר לבוא עם ילדים. אתם גם מוזמנים להישאר ולישון איתנו, יש לנו פה את כל הציוד. ומוזמנים לבקר משעות הבוקר, משמונה בבוקר, עד 21:00, להיות איתנו כאן בצוותא, לבוא ולהגדיל את המחנה. המון תודה.